כן, ההקלטה מתחילה. קודם כל, אפרים, תודה רבה על העזרה ברגע של קושי עם הקורונה, ואנחנו היום מקיימים פגישה אינטראקטיבית מספר 152. קשה להאמין, אבל ממאי 2020 אנחנו כמעט כבר שנתיים מקיימים ברצף פגישות פעמיים בשבוע. היום הפגישה היא מספר 152 במסגרת Learn Yiddish Online מטעם מפעל דוב סדן ובאדיבותו של אפרים שמעמיד לרשותנו את הזום כדי שנוכל לעשות את זה ולהקליט את זה ביוטיוב. אנחנו היום ממשיכים לקרוא את הסיפור של חיים גראדה זיידה סוני נקלח. בדרך כלל נתנאל מעלה על המסך את הסיפור. האם שלמה או יאיר, אתם זוכרים איפה הפסקנו? כן, אנחנו... רק תגידו עמוד ושורה מלמעלה או מלמטה, כדי שנאתר. אבל האם אתם יכולים להעלות על המסך את הסיפור? אני לא יודע. אני לא בטוח אם אפרים קיבל את זה בזמנו. לא, אני לא קיבלתי, אבל אני נתתי להם הרשאה כרגע, הם יכולים להעלות את זה, אם הם יודעים איך לעשות שיתוף מסך. אוקיי, אז יאיר או שלמה, אתם זוכרים איפה הפסקנו, באיזה עמוד? כן, בעמוד 11, צריך להתחיל את הקטע שנקרא פונהינטר. לא קטע. עמוד 11, שורה, איזה מספר שורה, מלמעלה או מלמטה? מלמעלה. איזה מספר שורה? רגע. השורה 11. זאת אומרת, אנחנו בעמוד 11, שורה 11. אפרים ברקוביץ' אמר שהוא נתן לכם הרשאה להעלות את זה על המסך. יאיר או שלמה, אתם יכולים לעשות את זה? תכף נראה, אני מנסה למצוא. גם הצטרפה בינתיים טניה, אני ראיתי שהצטרפה מישהי נוספת, לשיחה. היא הצטרף? כתוב טניה. טניה? כן, אני לא מכיר גם, אבל זה מה שכתוב. לא, זה אני, דניאל, דניאל. כן, כן. שם של אשתי, בסדר, אני מחשיב. אוקיי. אז שלום דניאל, אתה הצטרפת? כן. אוקיי, בסדר. אנחנו מנסים להעלות על המסך עמוד 11, שורה 11 מלמעלה של הסיפור של גראדה זיידה סוני נקלח. איזה עמוד? עוד פעם? 11. עמוד 11, רגע, מי דיבר? רפאל? מי שאל? מי שאל לפני רגע? רפאל לא פה כרגע. אני לא שומע, זה דניאל שאל? לא, רפאל לא נמצא, לא מישהו אחר דיבר, אני יודע, שלמה אולי. אני דיברתי. אז שלמה, אתה יכול להעלות את זה על המסך או יאיר? לא יודע להעלות למסך, פעם לא. אני לא זוכר את הפקודה. אוקיי, אז זה לא יעזור. אבל יש לך הצילום אצלך, נכון? גם ליאיר יש הצילום. יש לי, כן, הטקסט יש לי. אם אתה להעלות את זה על המסך, אנחנו נקרא את זה מהצילומים שיש אצלכם. מאיזה שורה? מישהו מוכן לחזור על השורה? אמרנו, עמוד 11, שורה 11 מלמעלה. עמוד 11, שורה 11 מלמעלה.
שלמה, איזה, מה von הטקסט? von hinter die כן, Wolkens. כן, כן. כן. מצאתי. אוקיי, דניאל רואה את זה? דניאל? אתה שומע אותי, כן, דניאל? כן, שומע, אבל כרגע אני לא... הזכרת עמוד 11, שורה אני מבין, אבל 11 למעלה. אני לא רואה כרגע שום דף שהופיע, לא, אתה קיבלת גם צילום, מכיוון שהצלחתם להעלות את זה על המסך, כל אחד יקרא מהצילום שיש אצלו. אוקיי, בסדר. תתחיל, שלמה. שלמה, בבקשה. אני? כן. Von hinter die Wolkens kommt wieder ein Reus. רגע. אני לא הבנתי. Von hinter die מה? Von hinter die Wolkens. לא כתוב, אם כתוב וולקנס, העין מיותרת. Von hinter die Wolkens. הלאה. Die Wolkens. קוף נון סמך. נכון. תקרא משפט שלם עד לנקודה. Von hinter die Wolkens kommt wieder heraus die Sonne und gefindt die Altitschke verteilt hinter... כתוב פרטייט. Verteilt hinter die Ständers akkurat wie sie sucht und gefindt Krolikes רגע אחד. קוסטס. רגע שלמה, אחרי המילה שטנדרס יש נקודה? פסיק. נעצור כאן. תקרא עכשיו 2-3 מילים שכבר קראת ותנסה לסתר. von hinter die Wolkens. תרגום. מאחורי כן. הוולקנס, אני לא זוכר איך תרגמנו מי יכול לעזור? וולקן ביחיד, וולקנס ברבים. יאיר, דניאל? וולקן? לא. מה זה וולקן? עם. וולקנס עננים. מאחורי העננים, תמשיך שלמה עוד 2-3 מילים שקראת? מגיעה שוב, יוצאת שוב החוצה. לא, רגע, השמש. תחזור על 2-3 מילים ביידיש. kommt wieder heraus die Sonne. לא יכול להיות קומט. וו ביידיש זה או, ולא או בעברית. kommt wieder heraus die Sonne. תרגום. שוב יוצאת השמש. מהו הפועל במה שקראת? קומט. קומט זה לא מספיק. זה חצי פועל. מהו הפועל השלם? קומט וידר. לא. וידר זה שוב, זה לא חלק של הפועל. מי יכול לעזור? מהו הפועל השלם? הרויסקומן. הרויסקומן. שלמה, הפועל המלא הוא הרויסקומן. יש המילה קומן, פלוס הפרפיקס הרויס. כן. עכשיו, מכיוון שהפועל הוא הרויסקומן, כן? אתה אמרת יוצאת, אז זה נכון לקומן, אבל איך היית מתרגם הרויסקומן? זה לא מספיק לתרגם יוצאת, כי אחרת היינו מסתפקים בקומן, אבל כתוב בפועל קומט הרויס, הרויסקומן. יוצאת החוצה. נכון. יוצאת החוצה, דיזון. השמש. כן. עוד כמה מילים ביידיש. und gefindt die Altitschke verteilt hinter die Stände. שלמה, יש פתח תחת שני היהודים בפרטייט?
פרטיירת, כן. יש פתח? כן. אז כשיש שני יודים עם פתח למטה, למדנו בשיעור הראשון או השני, שהצליל הוא I. אם יש שני יודים בלי פתח, רק שני יודים, למדנו בשיעור הראשון או השני, מתוך 152 השיעורים, שני יודים בלי פתח זה A. אז פה זה פרטייט. פרטייט, hinter der Ständers. כן, תנסה לתרגם. והיא מוצאת את הזקנים. כאן אני מסכים לתרגום של יאיר בפעם שעברה, אל תזה זקנים, אל תשכה זה זקנונים, ויאיר אמר בפעם שעברה שיש פה טעם של זלזול, וזה נכון. אז הוא מוצא את הזקנונים, פרטייט, בפעם שעברה הסברנו, לא מצאתם, כי אין לכם מילון לידכם, אבל לא מצאתם לכם, אבל אני אמרתי, בלי המילון, פרטייט, זאת אומרת לא מספיק ערניים, כן? קצת מבולבלים, hinter die Ständers. בעברית קוראים לזה... השטנדרס, מאחורי המעמדים האלה בבית... מאחורי הסטנדרס, כן. רציתי להגיד שבעברית קוראים לזה שושי נפש. נכון, יכול להיות שרק שאין לנו מילון כדי לראות איך המילונאים אומרים פרטייט, אבל בכיוון. שלמה, תמשיך אחרי הפסיק, עד לנקודה. Akkurat, wie sie sucht und gefindt, Kroliket in Kustes. תרגום. אקורט ויזי זוכט, בדיוק איפה שהיא מחפשת? לא כתוב איפה, כתוב וי, לא כתוב וו. אילו היה כתוב וו זה איפה. וי כפי ש. בדיוק... אקורט כפי שהיא מחפשת, לא, ויזי גפינט. בדיוק כפי שהיא מוצאת. לא, זוכט ונגפינט, מחפשת ומוצאת. אוקיי, מחפשת ומוצאת, אתה אמרת מחפשת ויצרת, ומכיוון שאני לא רואה את הטקסט, אני טעיתי. מחפשת ומוצאת, כן? קרוליקס ונקוסטס. לא כתוב אונקוסטס, כתוב אינקוסטס. קרוליקס אינקוסטס. אז בדיוק כפי שהיא מחפשת ומוצאת, מה היא מוצאת? קרוליק, לא, אני לא זוכר מה תרגמנו מה את זה. זה קרוליק ביידיש? ארנבות? ארנבות, לא? ארנבות. בשיחים. בשיחים, אינקוסטס. עכשיו תראו, אותה מילה ששלמה טעה בתרגום, שני ו"ים ויוד, וי, כמו, זוהי מילה שאומרת לנו, כמנתחים טקסט ספרותי, שיש כאן דימוי. דבר אחד דומה לדבר שני. אני שואל אתכם, מהו הדימוי במה ששלמה היום קרא? זוהי שאלה ספרותית, אנחנו לא רק לומדים יידיש, אלא גם ספרות יידיש. ואני שואל, מהו הדימוי שגרדה אומר במה ששלמה קרא הבוקר, היום? הערב, סליחה. יאיר, דניאל, שלמה. בואו נתחיל בשאלה אחרת. מה זה דימוי בספרות? מי יכול להגדיר לי מה זה דימוי בספרות? אפשר אולי קודם כל לחזור על המשפט ששלמה קרא, כי לא ברור לי כל ה...
משהו... מה, דניאל, לא קלטתי מה שאתה אומר, תגיד עוד פעם. אני רק שואל אם אפשר לחזור על המשפט שלם מה ששלמה קרא, כי זה לא ברור לי כל הקשר בין הדברים. רגע, דניאל, אם לא ברור לך, דניאל, אז תשאל איזה מילים אתה לא מבין במה ששלמה. לא, אני רק שואל אם אפשר לתרגם את המשפט, כלומר, כל המשפט, מה שהוא קרא, כי... אבל הוא לפני רגע תרגם. אז אני שואל אותך, אם יש דברים שאתה לא מבין בתרגום, תשאל ונגיד. תקרא בעצמך לעצמך את מה ששלמה קרא, ומה שאתה לא מבין, אני אסביר לך. אני רוצה שתהיה אקטיבי בתוך הדיון שלנו. אז תקרא לעצמך, ואם אתה לא מבין, תשאל ונענה לך. כן. לקרוא לעצמך אתה יכול. אתה לא חייב לקרוא בקול. לא, אני קורא, בסדר, תמשיכו, אני בסדר, אני מעכב, אין בעיה, אני מעכב. רגע, לא הבנתי מה שאתה אומר. אני רק רציתי להבין כל המשמעות, כי הוא קרא מילה, וזה לא ברור לי כל המשמעות של המשפט, זה הכל. טוב, בסדר, אז אני אגיד בעל פה מה ששלמה קרא. זהו. שלמה אומר שהשמש מאחורי העננים מוצאת את הסקינים, את הסקינונים מאחורי השטנדרס, כמו שהשמש בטבע מחפשת ומוצאת ארנבות או ארנבים בשיחים. ואני שואל, מה זה דימוי בספרות? קודם אמרתי שהמילה וי, וו-וו-י' מסמנת לנו שיש לנו כאן דימוי במה ששלמה קרא. ושזה עתה אני חזרתי בעל פה על מה ששלמה קרא. ואז אני שואל אתכם, איך אתם מגדירים מה זה דימוי? עדיין לא מדברים על הטקסט עצמו, אלא על המושג הזה, דימוי. יאיר, מה אתה אומר? זה השוואה בין סיטואציה X לסיטואציה אחרת. להשוות בין דברים. נכון, זוהי השוואה בין שני אלמנטים, אבל חסר לי פה שתגיד שזוהי השוואה שמראה את הדומי, מה דומה בין דבר אחד לשני. במה ששלמה קרא, מה משווה גרדה, מה דומה למה. וזה אתה אמרנו מה ששלמה קרא. הארנבות בשיחים דומות לסקנונים שהם מתחת לסטנדרים. נכון, זאת אומרת הדימוי שגרדה כותב עליו כאן, הוא משווה את השמש שמאירה גם את הסקנונים מאחורי השטנדרס, וגם את הארנבות בקוצים. זאת אומרת שיש כאילו באופן מרומז שהסקנים המיובשים האלה הם כמו בעלי חיים בתוך יער של קוצים, כמו סקנונים בתוך יער של שטנדרס של לומדי תורה. שלמה, המשפט הבא. לא אלמן ישראל, טרייס זי דיזון. זה המשפט שקראת. לא אלמן ישראל. לא אלמן ישראל זה עברית טהורה. כן, רגע. לא אלמן ישראל, טרייס זי דיזון. תתרגם. לא אלמן ישראל, אין מה לדאוג. לא, טרייסטן זה... לא, טרייסטן, הפועל טרייסטן זה לעודד. כן, לא אלמן ישראל, זאת אומרת,
המשמעות של... רגע, שלמה, קודם תתרגם, אחר כך תגיד את המשמעות. תתרגם מה שקראת. לא, אלמן ישראל מנחמת. מרגיעה אותם השמש. כן, מה זה אותם? את מי מרגיעה השמש? את הזקנונים. יפה, משפט הבא. Ihnen seinen Eibig und die Teure, in der Teure ist Eibig, כימי השמיים על הארץ. אני לא הבנתי את המילה הראשונה. מה היה כתוב? יידן, יהודים. כן, תגיד כמה מילים ביידיש שוב ותתרגם. יידן seinen Eibig und die Teure. לא, לא, לא. יידן seinen Eibig. תרגם. יהודים הם תמיד und die Teure. לא, לא תמיד. יהודים הם נצחיים. יהודים הם נצחיים, und die Teure ist ewig. והתורה היא נצחית, כימי השמיים על הארץ. כימי השמיים על הארץ. אנחנו רואים כאן עד כמה גרדה, הסופר ביידיש, משתמש במילים עבריות לתוך התיאורים שלו ביידיש בפרוזה. לפני שהתחלנו להקליט, אמרנו, כשקשקשנו, שאני למדתי בסמינר למורים בבואנוס איירס, שהאלמנט העברי, הקומפוננט העברי, המרכיב העברי בתוך יידיש, זה כ-20% מתוך שפת יידיש. אני אומר עכשיו, תלוי אצל איזה סופר. למשל, אצל חסידי חב"ד, אם אתם תבקרו בכפר חב"ד בארץ, ותשמעו את אנשי חב"ד בכפר חב"ד, מדברים ביידיש, אתם תרגישו שהם מדברים 50% עם מילים עבריות, ו50% ביידיש. יודלמרק, בעל הגרויסר ורטרבוך פון דר יידישר שפרח, כתב פעם מאמר על הקומפוננט העברי בתוך יידיש. הוא טען שעל פי מחקרים שהוא עשה, ביידיש יש רק 10% של מילים עבריות. זה מאוד תלוי מי כותב ביידיש, מאיפה הוא בא מבחינה רוחנית בעם היהודי, כן? ואני אומר, אצל גרדה, אני לא עשיתי את המחקר, אבל מתוך כל מה שאני קורא אצלו, הקומפוננט העברי מאוד מאוד חזק. ולמה? א', כי הוא בחור ישיבה. זאת אומרת, הוא במשך עד גיל בערך 22, היה לו זקן, היה יהודי חרדי, וקרא את המקורות בעברית, וזה מחלחל ליידיש שלו בווילנה. כן? אפילו נשים במזרח אירופה, שהבעלים שלהם למדו בישיבה, נדבקו מהיידיש של הבעלים שלהם, שמערבבים את המקורות העבריים בתוך היידיש, וגם נשים, כשדיברו יידיש, חלחל אצלם הקומפוננט העברי, ולא רק בעניינים של קודש. הרי אחת הטענות המעניינות היא שהקומפוננט העברי, המרכיב העברי בתוך יידיש, חדר דרך סידור התפילה, דרך לימוד הגמרא, דרך כל הדורות האלה, כאשר המקורות העבריים היו חלק אינטגרלי יום יום בסידור,
בחומש של חיי היהודים, ואין להפריד, זה אני אומר, אין להפריד בין הקומפוננט העברי, המרכיב העברי בתוך היידיש בכל הדורות. האחוז זה כבר תלוי כמה היהודי המסוים למדן, כמה הוא יודע מקורות עבריים, כמה הוא למד תורה, כמה הוא מתפלל יום יום, וכולי וכולי. בסיכום, יידיש היא שפה כשפה מדוברת בת כ1,000 שנה, וכשפה מודפסת בת כ750 שנה, איפה שמשתקף בתוך היידיש את הזהות היהודית הלמדנית, את המקור של העם היהודי, שאצלו שפת הקודש חיה כאלמנט אקטיבי, זה כבר 3,200 שנה. מי שמנסה להפריד בין יידיש לעברית, כמו הבודהיסטים, הוא רוצח את הזהות היהודית של דורות. ואני בכוונה משתמש במילה רוצח, מכיוון שמי שמפריד ביידיש לעברית, למעשה מתכחש למקורות של העם היהודי, מדורי דורות. וזהו לדעתי פשע תרבותי. ואנחנו יודעים שאידיאולוגיות הם מקור לפשעים תרבותיים. למה אני אומר את זה? טוב, אתם בעצמכם תוכלו להשלים את העניין. מה עשו ברוסיה למשל? יש לי שאלה, אם אפשר לי. כן. יש בכל זאת יידיש אקדמי, ומי קובע את זה לפי התקופות ולפי המקום ולפי... אם אני מבין את השאלה שלך, אתה אומר שיש יידיש אקדמית, ואתה שואל מי קובע את היידיש האקדמית? הבנתי את השאלה? כן, כן, זו השאלה. אוקיי, אז אני שואל, אני כמו יהודי טוב חוזר, עונה לך בשאלה. מה זה יידיש אקדמית? אני לא מכיר דבר כזה. לא, השאלה שלי, האם יש... רגע, תן לי לשאול. למה אתה מתכוון כשאתה אומר יידיש אקדמית? בבקשה, דניאל. השאלה, האם יש אקדמיה רשמי שאפשר להגיד, זה היידיש, כמו למשל בצרפתי, יש כל מיני, השפה מורכבת בכל האזורים שונים, ויש איזשהו אקדמיה רשמי שאומר, זה צרפתי, כאילו... אוקיי, עכשיו הבנתי את השאלה שלך. אי אפשר לקרוא לזה יידיש אקדמית. קוראים לזה, כשלומדים יידיש, מה שאתה אומר, וזה נכון, שכל תרבות היא חותרת שתהיה שפה אחידה בכתיבה, שלא דיאלקט כזה או דיאלקט אחר ישתלט על הכתיבה הספרותית של אותה תרבות, אלא שכל תרבות חותרת שיהיה לה לא שפה אקדמית, אלא שפה סטנדרטית תרבותית. יש דבר כזה בלימוד יידיש, אבל זה לא נקרא יידיש אקדמית, זה נקרא סטנדרט יידיש. ואת השם הזה קבע אוריאל ויינרייך ומקס ויינרייך, כן? כאשר במסגרת של ייבו, המוסד בווילנה שנוסד ב-1925, ייבו, יידישר ויסנשפטליכר אינסטיטוט,
הם אמרו מה שאתה בדיוק דניאל אומר. יידיש זוהי לא רק שפה אלא גם תרבות, ולכן בשנות ה-20 בווילנה התחילו לדבר על כך שכל אחד כותב יידיש כמו שבא לו, ויידיש מספיק מכבדת את עצמה כדי שיהיה לה, כמו שדניאל אומר, סטנדרט יידיש, יידיש שמקובלת על כל מי שכותב ביידיש. יש סטנדרט יידיש, וזה מה שאנחנו מלמדים באוניברסיטה העברית, ומה שמלמדים בקורסים באיבו, בניו יורק, ובעוד אוניברסיטאות בעולם. אז אם אתה שאלת אם יש יידיש אקדמית, אני מתקן אותך ואומר, אתה שואל אם יש סטנדרט יידיש המקובלת בלימוד באוניברסיטאות, כיצד צריך לכתוב. זה נכון, וזה מה שאנחנו למדנו בשיעורים הראשונים במאי ובאפריל 2020, במסגרת הפגישות שלנו. מכיוון שאתה הצטרפת קצת מאוחר, אני מייעץ לך, תיכנס ל-Learn Yiddish Online בהקלטות ביוטיוב, ותסתכל על שני השיעורים הראשונים, שם אנחנו מדברים על סטנדרט יידיש, כיצד צריך לכתוב. עניתי לך, דניאל. כן, כן, בטח. אוקיי. אבל עכשיו שכחתי... אבל עוד שאלה קטנה, נגיד היום, יש מילה חדשה שנכנסת בשפה. כן. מי קובע, זה מקובל או לא מקובל? יפה. איך אני תמיד אומר, אתה מרים לי להנחתה. אתה שואל שאלה שעוזרת לנו להרחיב את הדיון על מה שקורה עם יידיש בימינו. תראה, בדרך כלל יש האקדמיה ללשון העברית, היא לא עוסקת ביידיש. יש האקדמיה ללשון הצרפתית, היא לא עוסקת ביידיש. אין לנו, לצערי, בימים אלה, או במאה ה-20 וה-21, שום אקדמיה רשמית שעוסקת ביידיש. משהו כמו ועדה... רגע, עוד לא גמרתי. מה שכן יש, זה ייבו בווילנה, ולפני מלחמת העולם השנייה, התחילו להעביר את המוסד הזה, וילנה, לניו יורק. ואיבו בניו יורק, הוא במידה מסוימת, לא לגמרי, אבל במידה מסוימת, היורש של איבו בווילנה. ואיבו בניו יורק במשך השנים, מאז מלחמת העולם השנייה, כאשר הנאצים החריבו את וילנה, ממלא את התפקיד שווילנה מילאה בשתי מלחמות העולם. ובאיבו בניו יורק היו אנשים שדאגו לעשות סטנדרטיזציה של האורתוגרפיה ביידיש, ועל ידי כך גם להכניס את המילים החדשות שדניאל שואל, שמצטרפים במשך השנים, שהרי כל זמן שיידיש היא שפה מדוברת, ויידיש, אם תאמינו או לא, עד היום היא שפה מדוברת. ב-1979, אם אני לא טועה, פרופסור שיקל פישמן עשה מחקר, וקבע שהיו 2.5 מיליון דוברי יידיש בעולם, ב-79, ואני, היום לא המשיכו את המחקר הזה, אבל אני חושב שבעולם כנראה יש משהו כמו 1.5 מיליון דוברי יידיש, וכל זמן שיש דוברי יידיש בעולם,
מתווספות מילים, כמו שדניאל שואל, לשפה. מי קובע? אחד האנשים שעסק בסטנדרטיזציה של יידיש, הוא דוקטור מרדכי שכטר, זיכרונו לברכה. מרדכי שכטר בניו יורק, הוא עסק במשך 40 שנה באיסוף מילים חדשות בשביל מילון שהוא הכין על היידיש של שנת 2000 פלוס. ואני פעם סיפרתי לכם אנקדוטה. אני פגשתי את דוקטור מרדכי שכטר באיבו בניו יורק, כשהייתי שם בשבתון, הייתי שם כמה פעמים, פגשתי אותו ב-1979, ופגשתי אותו בשנת 2000 בערך. ואז פרסמתי כבר את כתבי יצחק כצנלסון מגטו ורשה. על פי האורתוגרפיה, הדברים שכצנלסון כתב ביידיש, אני פרסמתי את כתביו מגטו ורשה, על פי האורתוגרפיה המודרנית. ומרדכי שכטר, דוקטור מרדכי שכטר, שאותו הכרתי עוד משנות ה-60, כשהוא בא לבקר בירושלים, ואני הייתי סטודנט באוניברסיטה בחוג ליידיש, פגש אותי באיבו, או ב-79 או בשנת 2000, ואומר לי, קראתי את הספר שלך של כתבי יצחק כצנלסון מגטו ורשה. לא מעניין. הוא אמר. עכשיו, אם אתם שומעים דוקטור לקסיקוגרף לשפת יידיש, שפרסם מחקרים, כן, על פולקלור יהודי, שקרא את כתבי כצנלסון מגטו ורשה, ואומר לך בפרצוף, לא מעניין. מה אתם מבינים? שלמה. אני לא נעלבתי, אבל מה אתה היית מבין? מתשובה כזאת. שלמה? קודם כל הייתי המום. בסדר, זה מספיק לי התשובה. אני לא הייתי המום. אני אגיד לכם עוד, יאיר, מה אתה היית מבין? הייתי מבין שאולי הוא לא מכיר את החומר, או שהוא לא הבין את הגודל של הדברים. אתה לא מתכוון, לא מתקרב. הוא לימד לשון וספרות יידיש בקולומביה. וואו. כן, דניאל, הוא היה באקדמיה. מה אתה היית מבין, דניאל, מתשובה כזאת? אני לא אמרתי שאני מעריך אנשים אקדמיים, זה לא מה שהתכוונתי. אוקיי, הבנתי את זה. בסדר, אז עכשיו... שאלה טכנית, זה הכל. אוקיי, אז עכשיו אני אגיד לכם, כן, מה אני הבנתי. כי אני הכרתי אותו, אמרתי, מראשית שנות ה-60. תראו, יש בעולם, אני מדבר מבחינה פסיכו-אקדמית, גם פסיכולוגית וגם אקדמית, יש בעולם אנשים, גם באקדמיה, שעונים לבדיחה שהייתה מסתובבת באוניברסיטה העברית, היו שואלים, כשהייתי סטודנט, מה זה פרופסור? והיו אומרים, פרופסור זה אדם שיודע יותר ויותר על פחות ופחות.
מה רצו להגיד בזה? שיש פרופסורים, כן, הייתה עוד הגדרה מה זה פרופסור. מה זה הרצאה של פרופסור באוניברסיטה העברית בשנות ה-60. הרצאה של פרופסור היו אומרים, זה החומר שעובר מהמחברת של המרצה אל המחברת של התלמיד, בלי לעבור במוח של אף אחד מהם. מה הכוונה? הכוונה היא שבאקדמיה, לא כולם חס וחלילה, אבל יש פרופסורים או מרצים שהם סגורים על הנושא שלהם, וההוריזונט, איך אומרים בעברית הוריזונט? האופק של התרבותי שלהם לא הרבה יותר רחב מהתחום שבו הם מתמחים. דוקטור מרדכי שכטר, ואני יודע את זה בטח, כי הכרתי אותו, הוא היה לינגוויסט מעולה. במשך 40 שנה הוא אסף מילים כדי לחבר את המילון של יידיש בשנת 2000. איך ידברו ביידיש, או איך יכתבו ביידיש בשנת 2000. זה מה שעניין אותו. אז הוא בא וקורא את הספר שאני הוצאתי של כתבי כצנלסון, מגטו ורשה, דברים שנכתבו סוף שנות ה-30, שנות ה-40 בגטו תחת שלטון הנאצים. שם הוא לא יכול למצוא את היידיש שידברו בשנת 2000. לכן הוא אמר לי, זה לא מעניין. כלומר, הוא בעצם צר אופקים. האופק שלו צר. לא, אני גם לא רוצה להגיד את זה. אני רוצה, אומר להפך, הודות למרדכי שכטר, אחרי שהוא נפטר, בת שלו, וחוקר יידיש בניו יורק, לקחו את כל מה שהוא אסף בשביל המילון, והוציאו את המילון של מרדכי שכטר, מילון אנגלית יידיש. כל מילה באנגלית, איך אומרים אותה ביידיש. זה מילון שמונח על שולחן עבודתי, זה בשביל יהודי אמריקה. מרדכי שכטר היה בונדיסט, הוא לא חלם לעלות לארץ ישראל, אבל הוא דאג ליהודים בגלות, הגלות הגדולה של אמריקה, שמסכנים, הם מדברים באנגלית, אבל לא יודעים מספיק יידיש, אז אני אתן להם, הוא חשב, מילון אנגלית יידיש. ובזה הוא תרם תרומה חשובה, מכיוון שבאנגלית יש המון מילים, כן, שיהודים שלפני שהיגרו לאמריקה לא ידעו. אז על ידי כך הוא חידש בתוך יידיש, מה שדניאל שאל, המון מילים מתוך הקומפוננט, מתוך השפה האנגלית, והכניס לתוך יידיש את השפה המודרנית של העולם דוברי האנגלית. הוא התמודד עם אתגר מאוד מעניין, איך להכניס לתוך יידיש של שנת 2000 את כל החידושים של השפה האנגלית. ואנחנו חייבים לו תודה גדולה על זה. ובמקום לזלזל בו, אנחנו חייבים להודות לו מאוד. אתם יודעים מה עוד עשה מרדכי שכטר? אתם לא תאמינו. הוא הוציא, נדמה לי שזה גם יצא אחרי מותו,
מתוך הארכיון שלו. הוא במשך שנים, אתם לא תאמינו מה הוא עשה. הוא הוציא מילון, איך אומרים ביידיש, איך מכנים ביידיש את עולם הווגטציה, עולם הצמחים. במילון הזה יש עמודה עם השם הלטיני של צמחים בעולם, ואיך אומרים אותם ביידיש. אילולי שכטר לא היה קיים דבר, הוא אסף את זה במשך שנים. ככה שהרבה כבוד יש לי לאיש הזה. הוא כל כך אהב את שפת יידיש, שהוא הכין כלים של היידיש בשנות 2000. כן. בת אחת שלו היא עורכת הסגנון של הז'ורנל אויפנשוול, הז'ורנל שמרים טריני העורכת, הז'ורנל הכי טוב שקיים כיום בעולם, על לשון וספרות יידיש. בת אחרת שלו היא העורכת של פורוורץ בימינו. זאת אומרת, שכטר דיבר עם 4 ילדיו ביידיש, הוא לא רק דאג לספרים בשביל היידיש של שנות 2000, הוא גם גידל ילדים שכיום עומדים בראש התרבות היהודית המודפסת בעולם. כל הכבוד. טוב, סליחה שעשיתי דיגרסיה ארוכה, אבל מי שאשם זה דניאל, הוא שאל שאלות, ועזר לנו להרחיב את הידיעות שלנו על לשון יידיש ועל אלה שמקדמים אותה בעולם. דווקא העניין הזה של מילון, זה חלק מהשאלה שלי, דווקא, שגם מי קובע, כי אני מניח, ואני יודע שבמילון, כמה, לא בכל מילון, את התרגום אולי, אני יודע מה. שאני שואל, אני שואל. משהו כמו ועד הלשון. כן, אבל אין לנו, יש לנו איבו בניו יורק, שבזמנו הם היו מאוד פעילים. כיום, אני לא יודע מה הם יכולים לתרום. אז אין ספק שיש צורך באקדמיה, בוועד לשון ביידיש. יודל מרק מילא את התפקיד הזה בחייו עד שנפטר ב-1975, בגרויסר ורטרבוך פון דר יידישר שפראך, שעליו סיפרתי לכם שיצאו 4 כרכים בשיתוף עם האוניברסיטה העברית, אבל עוד 1,000,000 כרטיסים מחכים במרתפי הר הצופים, כי התוכנית הייתה להוציא 12 כרכים של הגרויסר ורטרבוך פון דר יידישר שפראך. אבל אני לא רוצה להרחיב על זה, כי אז אנחנו סוטים יותר מדי מהסיפור של גראדה. אבל אני אעשה עוד דיגרסיה קטנה של מה שקרה היום. כי אם לא אספר לכם, שלכם יש עניין בכל הדברים האלה, למי אני אספר? לא לילדיי, ולא למשפחה המורחבת שלי. כל אלה אין להם עניין מעשי ומוטיבציה הקשורה ביידיש. כן. אולי נכדתי, שהיא כיום בת 7 חודשים, אז עליי לחכות 20 שנה, ואז אם אני אהיה קיים, אני אשאל אותה,
אם היא רוצה לאצור אצלה בבית את הארכיון הפרטי שלי ואת הספרייה. אבל אני צריך להחזיק מעמד 20 שנה כדי לשאול את השאלה הזאת. כן. אבל אני אספר לכם אנקדוטה נוספת לפני שחוזרים לטקסט. שלמה לרמן, שאותו הזכרתי, שאני מזמין אותו לדבר על המילון האטימולוגי של יידיש, שהוא טורח עליו, הוא טרח על דבר אחר, בו בזמן שגם אני טרחתי על דבר אחר, ושנינו לא ידענו על זה. נדמה לי שסיפרתי לכם הוא למד בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, כמו שאני למדתי. ושנינו קיבלנו תעודה של מורה בבית ספר יסודי, יהודי. אני אספתי חומר כדי להנציח את המוסד הזה, לרר סמינר ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס. והוא אסף חומר במשך שנים ולא ידענו. לפני כמה חודשים, ואנחנו מכירים זה 50 שנה, אבל לא דיברנו על זה. לפני כמה חודשים, נודע לנו זה על זה וזה על זה, על הדבר הזה. ואז עשינו פרויקט. בהתחלה רצינו להקדיש גיליון של אויפנשוול, ללרר סמינר בבואנוס איירס. ופנינו לעורכת היום, דוקטור מרים טרין, שהייתה דוקטורנטית שלי בזמנו, והצענו לה המון חומר. ואז היא אמרה, זה יותר מדי, אויפנשוול לא יכול להכיל כל כך הרבה חומר. ואז נפל לשלמה לרמן וליה אסימון. אמרנו, רגע, אנחנו רוצים להנציח את המוסד. למה שלא נוציא ספר עם דוקומנטים וזיכרונות שכבר אספנו, ושאנחנו ממשיכים לאסוף? למה להסתמך על ז'ורנלים עם חלק כפרה? ואז אמרנו לדוקטור מרים טרין, אנו מצטערים, אנחנו רוצים פרויקט יותר גדול. אנחנו נוציא ספר. והיום שלחנו לרשות ליידיש בקשה לתמוך בספר על הלרר סמינר של הקהילה היהודית בבואנוס איירס. בגלל שהוא היה מוסד ייחודי מבחינה היסטורית. אנשים למדו במתכונת אוניברסיטאית, בגיל ההתבגרות, בגיל 13 עד 18 והלאה. זה לא היה קיים בעולם, וזה לא קיים במדינת ישראל. אני אומנם התקבלתי לסמינר בגיל 11, אבל למדנו מקצועות במדעי יהדות, עשרות מקצועות, כל מקצוע עם מורה אחר, מומחה לתחום, תורה שבעל פה, תנ"ך, לשון עברית, ספרות עברית, לשון יידיש, ספרות יידיש, גמרא, היסטוריה של עם ישראל, כל מקצוע עם מורה אחר. ומי היו המורים האלה? הרי הסמינר נוסד ב-1940, והתקיים יותר מ-30 שנה. מי היו המורים האלה? כולם מורים עם דיפלומות ממזרח אירופה, מווילנה ומוורשה. אנחנו, שלמה לרמן ואני ועוד 1,200 כאלה שגמרו במשך השנים את הסמינר הזה, עם תעודה של מורה בבית ספר יהודי, זכינו ללמוד תורה מאנשים ממזרח אירופה. זהו היה מוסד אוניקום. אז היום
שלחנו לרשות ליידיש בקשה לתמוך בהוצאת ספר כזה. אנחנו ניתן להם את הטקסט מוכן, הם רק צריכים לתמוך בהוצאות. בלי להזכיר שמות, מה אמרו לנו היום? אנחנו אומנם את הבקשה שלכם נדון בה במרץ, אבל כבר מראש אנו חוששים שהתשובה תהיה שלילית. למה? מכיוון שזהו מוסד מחוץ למדינת ישראל. פרופסור דוב סנן היה קורא לתשובה כזאת, התרץ פרדיבנשליכט, תירוץ בשביל נרות השבת. הרי הרשות ליידיש, על פי התקנון שלה, צריכה לתמוך בהפצת התרבות היהודית, כולל יידיש וספרות יידיש. מה זה משנה אם זה מדובר במוסד בארגנטינה? כשהם תמכו בספר של דוקטור שטרר על חיים גראדה, ונתנו לה תמיכה של 5,000 שקל, הם תמכו בסופר שהיה בווילנה וחי בניו יורק. איזה מין תירוץ זה להגיד אנחנו חוששים? זה נורא הרגיז אותי אישית. אבל כששמענו שמועה כזאת שאולי ידחו את זה בגלל שמוסד לא במדינת ישראל, כתבנו מכתב מחאה בצורה מעודנת, ובין היתר אמרנו, אתם לא מבינים, אנחנו מוסרים לכם כאן, וטרחנו להרכיב את זה עם פרטים, אנחנו מוסרים לכם יותר מ-30 שמות של כאלה שגמרו את הסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, ועלו לארץ וממלאים כאן במדינת ישראל תפקידי מפתח בתחום הרפואה, באקדמיה, באוניברסיטאות, במשרדי ממשלה, ברפואה, ואלה גמרו את הסמינר. הסמינר נתן להם חינוך יהודי, והשפיע על זה שהם והרבה אחרים שעלו לארץ, שגמרו את הסמינר. ואם אחרי זה אתם עדיין אומרים, שיש סיכוי קטן שתתמכו בדבר כזה, מגיע לכם, זה אני אומר, שנתבע אתכם משפטית, על זה שאתם לא נוהגים לפי התקנון של הרשות ליידיש, שהמטרה היא להפיץ תרבות יהודית, כולל ספרות יידיש ולשון יידיש, וזה מה שעשו בסמינר למורים במשך שנים. טוב, נראה מה יקרה. אבל קרה עוד דבר מופלא. דוקטור מרים טרין, ברגע שמשכנו את הפרויקט לפרסם באופן שוול את הדוקומנטים, כי זה יותר מדי, דיברה איתי שלשום, ואמרה לי, אתה יודע מה? זה רעיון. אני מוכנה להקדיש את גיליון פסח השנה של אופן שוול לתרבות יידיש בארגנטינה. בבקשה, היא אומרת לי, תרשה לי להדפיס את מאמרך על הסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, שהוא אמנם יהיה חלק של הספר, אבל תרשה לי להדפיס.
ואני התחלתי, היא אומרת, לאסוף חומר, ויש סיכוי, רבותיי, שבפסח השנה יופיע גיליון של אויפן שוול, מוקדש לתרבות יידיש בארגנטינה. איך כתוב בתנ"ך? מעוז יצא מתוק. מבעיה נולד דבר חיובי. אני מתנצל על הדיגרסיה הארוכה, אבל הכל קשור בכל בסופו של דבר. אני הצעתי למרים טרין עוד דבר. אמרתי לה, תשמעי, הצעתי לה 3 דברים. אמרתי לה, תראי, חבל קץ, שמעתם פעם את השם הזה? איך? יאיר, מה? אני שאלתי איך השם, אני לא שמעתי. כן, שלמה, שמעת את השם חבל קץ? לא. לא. דניאל, שמעת פעם את השם הזה? לא. לא. חבל קץ, תאמינו לי או לא, ואני יודע על מה אני מדבר. הוא היה הסטנדאפיסט הראשון ביידיש ובעולם. הוא יליד וילנה, והוא היגר לארגנטינה בשנות ה-30, והוא שכר חדר בבית של ההורים שלי. הוא גר בבית של ההורים שלי עד לפטירתו בשנה שאני נולדתי. מה הוא עשה? ב-1933 הוא פרסם ספר בשם ארגנטינר גליקן, גליקים ארגנטינאים, כן? אוסף של שירים וקופלטים, חצי ביידיש, חצי בספרדית, של מהגר לארגנטינה. הוא כמהגר השתלב בארגנטינה כסטנדאפיסט, הוא היה מאוד מאוד מפורסם, הוא היה מופיע בתיאטראות ושר שירים ביידיש על חייו של מהגר בארגנטינה. אני אשאיר לכם כמה שורות של אחד הקופלטים שהיו מאוד מפורסמים. בארגנטינה, יהודים עשירים היו קונים להם וילה מחוץ לבואנוס איירס, מחוץ לבירה, כמה תחנות רכבת, כאילו בפרובינציה, נסיעה נגיד של חצי שעה, קולים להם וילה, עם בריכת שחייה, עם גינה גדולה, עם בית, ובסופי שבוע כל המשפחה המורחבת היו נוסעים לשם ומבלים שישי, שבת, ראשון. בארגנטינה יום החופש זה היה ראשון, אבל כבר חצי שבת בארגנטינה לא עבדו, אז היו נוסעים, כן, שישי, שבת, ראשון. ומבלים. עכשיו, אח של דודה שלי, היה לו וילה כזאת. אח של דודה שלי, האח הגדול שלה, הוא היה מייבא מכוניות מחוץ לארץ ומוכר אותם בבואנוס איירס. קרייזלר, בויק ודברים כאלה. והוא התעשר. אז היה לו וילה. עכשיו, חבל קץ, כן, הסטנדאפיסט מווילנה,
המפורסם מאוד בארגנטינה היה שר ככה, יחובה קינטה, קינטה בספרדית זה קינטה, זאת אומרת נחלה מחוץ לעיר, כן? יחובה קינטה אין קסטלר, קסטלר זה איזה 4-5 תחנות ברכבת מבונוס איירס, יחובה קינטה אין קסטלר מיטה פילטה, פילטה מילה בספרדית, פילטה בספרדית זה כיור אבל גם בריכת שחייה, מיטה פילטה, מיטה חרדין, חרדין זה ז'רדן בצרפתית, זאת אומרת וילה כזאת עם בריכת שחייה ועם גינה גדולה, יחובה קינטה עם קסטלר, מיטה פילטה, מיטה חרדין, א' פין דה סמנה, כל סופי שבוע, פין דה סמנה בספרדית, פורי חיים. כן? עכשיו, הוא מתאר בדיוק את הווילה של האח של הדוד שלי, ששם ביליתי את ילדותי, ביחד עם בני הדודים האחרים. חבל כץ, בשירים ובקופלטים שלו, מתאר מבחינה היסטורית אספקטים רבים, איך הרגיש המהגר ממזרח אירופה לארגנטינה בין שתי מלחמות העולם. הוא היה איש מאוד מוכשר. כן. אז אני הצעתי למרים טרין, הספר הזה הוא די נדיר, ארגנטינה גליקן, היה לנו הבית בבואנוס איירס עותק, כי הוא הרי גר אצלנו, רק שהוא נפטר לפני שאני נולדתי. כן? והצעתי למרים טרין להדפיס את הספרון כולו, או חלק מהשירים האלה, שהרי אם מקדישים באויפלשוול, כן, ז'ורנל שלם ליהודי ארגנטינה, לתרבותם, זה נורא מתאים. והצעתי לה עוד דבר, לא סיפרתי לכם אף פעם, ומתברר שגם לא למרים טרין, אף על פי שאנחנו מכירים מאז שנות ה-90, כשהיא באה לאוניברסיטה. אני כתבתי עבודת גמר במכון ליהדות זמננו, באוניברסיטה העברית, בהדרכתו של פרופסור חיים אבני, שהיה מומחה לדרום אמריקה. הייתי גם תלמידו. כתבתי עבודת גמר על ספרות יידיש שנוצרה בארגנטינה בין שתי מלחמות העולם. הפרוזה שנכתבה בין שתי מלחמות העולם. ספר של 320 עמוד, עבודת גמר. ולמה? כי ארגנטינה הפכה למרכז של ספרות יידיש במחצית הראשונה של המאה ה-20. לא רבים יודעים על זה, ואף אחד לא כתב מחקר על הנושא. אז הצעתי למרים טרין להדפיס את המבוא שלי לספר, כי אני מתכנן לפרסם את עבודת הגמר הזאת כספר בעתיד הקרוב. וכנראה שהיא תסכים. וההצעה השלישית שהצעתי, ואני מקווה שהיא תסכים, הרי מפעל דוב סדן הוציא ספר של שירי ילדים ביידיש, עם תרגום לעברית של שמואל צסלר. שמואל צסלר היה מורה שלי בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, ללשון וספרות יידיש בשנה הראשונה. והוא היה סופר לילדים.
והספר שהוצאנו, אתם לא מכירים את הספר הזה, אבל מכרנו לא מעט עותקים ונשאר לנו, הדפסנו המון עותקים. ספרות לילדים מעולה ביידיש, עם תרגום לעברית עמוד מול עמוד, שעשיתי את זה עם רותי זקוביץ'. אם מרים טרין תסכים, אנחנו נדפיס שם רעיון איתי על מהות הספר וחשיבותו בספרות יידיש לילדים, וניתן, יש שם איורים של אחד המאיירים הטובים ביותר החי כיום בארץ, הוא לא יהודי, הוא אירי, אבל הוא התחתן עם בחורה יהודייה, והוא גר כאן, והוא שמו דיוויד הול, והוא אייר כבר יותר מ-60 ספרים שיצאו בארץ, ספרות ילדים, והוא צייר מדהים, כן? והוא הוסיף איורים לספר הזה של שמואל צסנר. אני מתנצל על הדיגרסיה הארוכה כל כך, אבל הכל קשור ליידיש. השעה 7:11. אוקיי, יש לנו זמן, אנחנו חוזרים לטקסט שלנו. שלמה, המשפט הבא. Die Skenim seinen in dem nicht מסופק. יש נקודה? פסיק, כן, יש נקודה. יש מילה אחת שלא הבנתי. דיסקיינים זיינן, איך זה ממשיך? in dem nicht מסופק. תרגום? הזקנים לא מסתפקים בזה. לא, מסופק זה לא מסתפקים, אלא הזקנים לא מפקפקים בזה. מפקפקים, זין מסופק זה לפקפק. הזקנים לא מפקפקים בזה. מה שלא ברור לי, במה הם לא מפקפקים. אז אולי תקרא עוד משפט ונראה. gewiss, etwas a Kleinigkeit, Netzach Israel, sei, sorgen sich nicht. Fast zu sorgen von Ribono shel Olam, nur sei is umetik ad blidai umetik an on a bissel Naches von Kinder und Einklach. נקודה. טוב. דיסקיינים זיינן אינדם ניט מסופק. הזקנים לא מפקפקים בכך. מישהו יכול לעזור לי? אני לא מבין איך זה מתקשר לקודם. אתה קראת ממש בהמשך לקודם? כן. מה אתה אומר, יאיר, או שלמה, או דניאל? איך זה מתקשר? בדרך כלל גרדי יודע לכתוב, אז אני לא מבין. כן. מה היה שלמה המשפט הקודם? Jeden seinen ewig und die teure... הבנתי. זאת אומרת, דיסקיינים זיינן אינדם ניט מסופק, הזקנים לא מפקפקים שהתורה נצחית ושהם נצחית. בסדר? כן. אוקיי. Gewiss, etwas a Kleinigkeit. תרגום. gewiss, זאת אומרת, יודעים. לא. התרגום של גביס זה בטוח. בטוח. שהתורה היא נצחית. אפס הקליניקאית? אפס הקליניקאית, האם זה דבר קטן?
לאו מילתא זוטרתא היא. זה לא דבר קטן, נכון. הלאה. נצח ישראל. זה נצח ישראל. כן. זורגן זכנית, הם לא דואגים לכך. לא. תקרא עוד פעם, ביידיש, כמה מילים. נצח ישראל ועוד ביידיש, כן. נצח ישראל זה זורגן זכנית. פסט zu sagen. לא כתוב פסט, יש נקודה בפה. פוסט zu sagen. לא, אין קמץ, יש פתח. פסט zu sagen, מתאים לומר. רגע, עדיין לא מתרגמים. נצח ישראל, יש פסיק? סימן קריאה. אוקיי, אז סימן קריאה, אז עד פה מתרגמים. סימן קריאה זה עצירה. אז הם אומרים ככה, אפס הקליניקאית, לאו מילתא זו, זה לא דבר קטן, נצח ישראל. כן, זה, הזקנים לא מפקפקים שיש נצח ישראל. סימן קריאה, גמרנו דבר אחד. עכשיו מתחיל משהו חדש. תקרא עוד פעם אחרי, כן? זה זורגן זכנית. הם לא... לא. אחרי המילה זה, מה המילה הבאה? זורגן זכנית. תתרגם. הם לא מדאיגים את עצמם. הם לא דואגים. הם לא דואגים. זיך זה פעולה שנופלת על מי שעושה אותה. זה זורגן זיך נית, הם לא מודאגים. הם לא מודאגים ממה? הם לא מודאגים שקיים נצח ישראל. עכשיו תשימו לב, גרדה פה משחק משחק כפול. הזקנים, הוא אומר, לא מפקפקים שהתורה נצחית ושיש נצח ישראל. אבל מה גרדה עושה בסיפור עד עכשיו? הוא מראה שהנצח הולך ונשחק, והבנים הם לא כמו הזקנים, ואפילו הזקנים הם לא כמו יהדות הנצח, והעניק לך הנכדים עוד פחות יהודים. הזקנים לא דואגים, אבל גרדה הסופר מאוד מודאג, על פי מה שהוא כותב. יש פה משחק קריצת עין של גרדה. הזקנים לא מודאגים, אבל אני כסופר, כן, שמסתכל על מה שקורה עם העם היהודי בין שתי מלחמות העולם, אני כן מודאג. שלמה, המשפט הבא. זה זוגנית, פוסט zu sagen. לא. פוסט zu sagen. פסט zu sagen. פסט zu sagen. אבל לפני פסט, איזה מילה יש? נצח ישראל, זה זורגן זכנית. זה זורגן זכנית. הם לא מודאגים. הלאה. פוסט zu sagen. פסט zu sagen. מתאים לומר, זה נכון לומר. כן, הלאה. פורן, ריבונו של עולם. לא פורן, יש פתח. פורן, ריבונו של עולם. תקרא עד נקודה. נו, זי איז אומתיק, עד בלי די אומתיק. אוקיי, עד פה. הוא אומר, פה הוא משתמש בביטויים אידיומטיים שהם תמיד יותר קשים לתרגום. הוא אמר, הם לא דואגים לנצח ישראל, הם בטוחים שהתורה היא נצחית ואין מה לדאוג. פס צוזום, מתאים להגיד שצריך לדאוג פרמבוי ראוילום לפני אלוהים, מה זאת אומרת? אלוהים נצחי ולא צריך לדאוג. הלאה. נור זי איז אומתיק.
תתרגם, עד פה. רק הם נצחיים. לא, ומתיק זה לא נצחיים. מה זה ומתיק? אייביק זה נצחיים. ומתיק, מי יכול לעזור? דניאל? זה מילה דואלי, אבל לא ברור. יאיר? אני לא זוכר מה זה ומתיק. אוקיי. לא. ומתיק זה עצוב. עכשיו, שלוש המילים ששלמה קרא, 4 מילים. נור, זי, איז ומתיק. יהיה לכם בעיה לתרגם, ולכן אנחנו נעבוד על זה לאט לאט, כי אם לא תבינו את זה, לא תוכלו להבין הרבה דברים אחרים. המילה נור, שלמה, איך אתה מתרגם אותה? רק. לא. נור זה רק, אבל לא כאן. אמרנו שלמילה נור יש כמה תרגומים לפי ההקשר. אבל, כן? טוב, עד עכשיו דיברנו שהזקנים לא מפקפקים בנצח ישראל. נור, אבל, זי. איך אתה מתרגם את המילה זי, שלמה? ופה אני שם לך מכשול. הם. לא. זי זה הם, כאשר בא אחרי זה פועל. פה זי זה להם. זה לא אותו הדבר. זי זה הם, אבל במבנה מסוים במשפט, להם. אבל להם איז ומתיק. תתרגם. להם? לא יודע. יאיר? אבל להם עצוב. אבל להם עצוב. פה נכנס שוב גרדה עם הקריצה. הזקנים לא מפקפקים בנצח ישראל. מה זאת אומרת? מול אלוהים, אלוהים נצחי, אין להם שום פיקוח. נור, אבל זה להם, לזקנים עצמם, איזו מתיק, עצוב להם על הנשמה. ועכשיו גרדה יסביר למה. תמשיך לקרוא שלמה. עד בלי די הוא מתיק. עצובים עד בלי די. עצוב להם, לא עצובים, אלא עצוב להם עד בלי די. גרדה פה מחזק את הקריצה שלו ואומר לנו למעשה, נו באמת, יהודי מאמין בנצחיותה של התורה, אבל אני גרדה, כשאני מסתכל על הזקנים האלה, בווילנה, ולבנים שלהם, ולנכדים שלהם, עצוב לזקנים האלה בלי די. מאוד עצוב להם. תמשיך לקרוא, והוא יסביר עכשיו למה, למה מאוד עצוב להם. מאוד עצוב להם, אני אומר, כי גרדה מתאר לא את האמונה בנצח ישראל, אלא את המציאות בווילנה בין שתי מלחמות העולם. קרא עד לנקודה. Und ein bisschen Naches von Kinder und Ähnlichlach. נכון. למה עצוב להם? שלמה תתרגם. עם מעט נחת. לא, און. אתה לא יכול לדלג על מילים. בלי מעט נחת מהילדים והנכדים. לכן עצוב להם. אין להם לזקנים האלה אין להם נחת מהבנים ומהנכדים. ועכשיו גרדה יתאר לנו מדוע אין להם נחת. שלמה, אני נעזר בך היום. תקרא הלאה. Entläufen die Altischke von die Stieber in Kleus
ישן ואויך דו איז אומתיק. מה, רגע, המילה השנייה שקראת לא קלטתי. אנטלויפן די אל תשכה. רגע, מהי המילה הראשונה שאמרת? אנטלויפן. תקרא אותה נכון, אחרת אני לא מבין. אנטלויפן. איך? אנטלויפן. מה זה אנטלויפן? בורחים. עכשיו תשמעו. פה אני אפילו לא מבקש לתרגם את הכל, אלא רק את המיקום של המילה אנטלויפן, בורחים. לפני המילה אנטלויפן יש פסיק? יש נקודה. נקודה, יופי, עוד יותר טוב. זאת אומרת, אם המילה אנטלויפן מתחיל משפט, אתם מסכימים? כן. רבותיי, אני שואל אתכם, כן. איך אפשר להתחיל משפט עם פועל? מה קורה פה? מה פה קורה פה? דניאל, יאיר, איך אפשר ביידיש להתחיל אחרי נקודה משפט עם הפועל בורחים? בואו נראה מי בורח. שלמה, אנטלויפן, תקרא עוד כמה מילים. Entläufen die Altitschke von die Stieber in Klois. עד פה, תרגם. בורחים הזקנונים מהחדרים. לא, שטיבר. מהבתים. מהבתים. מהבתים של... in Klois זה בבית המדרש, בתים בבית המדרש. לא, אתה מדלג על מילים ולכן אתה לא מבין. אנטלויפן די אלטיצ'קה פון די שטיבר, בורחים הזקנונים מהבתים, אין קלויז ישן. מה זה אין? אל בית המדרש הישן. תודה לאל. שלמה, תפסיק לדלג על מילים. אתה יודע את השפה, אבל אתה עושה פירואטות של רקדנית. הוא מדלג על מילים, ולכן אתה לא מבין. טוב. אונאויך... רגע, לא. אונאויך... אתה, תקשיבו לי, אל תרוצו, לא תגיעו לשום מקום ככה. זה אתה קראנו, משפט אחרי נקודה, שמתחיל בפועל. בורחים הזקנונים מהבתים אל בית המדרש הישן. מתי רבותיי? וזאת השאלה שלי. ואם לא תדעו לענות עליה, אני אסביר, אבל כבר הסברתי 8 פעמים בעבר, אבל אתם לא חייבים לזכור. אני כמורה שלכם בלימוד יידיש מבין את זה, שאתם לא חייבים לזכור. אני רק יכול לקוות שמישהו ייזכר אחד ההסברים שלי. מתי מתחילים משפט עם פועל? יאיר? הרי אמרנו בעבר שמשפט בנוי באופן תקני, מתחיל עם הנושא. הנושא כאן במשפט זה הזקנונים. היינו צריכים, גדי היה צריך לכתוב, דיסקיינים אנטלויפן פון די שטיבר אין קלויס ישן. למה גרדה החליט לא לכתוב משפט תקין, להתחיל בנושא הזקנונים? למה הוא מחליט כסופר להתחיל בפועל? כי הבריחה זה הדבר החשוב. הוא יכול להיות גם חשוב כשהוא כותב די אלטיצ'קה אנטלויפן, זה גם חשוב. למה להתחיל את זה דווקא בהתחלה? המבנה התקני זה קודם הנושא. אז מתי עוברים על המבנה התקני?
דניאל? אתה שומע אותי? דניאל שומע אותי? כן, כן. מתי עוברים על המבנה התקני, ובמקום לשים את הנושא דיאלטיצ'קה, מתחילים עם פועל משפט? יכול להיות שאתה הצטרפת מאוחר כשכבר הסברתי בעבר לפני ששמעת. יאיר, מה אתה אומר? נראה שזה הבריחה, זה הדבר, זה הנושא, שהם בורחים מהבית שבו לא, הם הנושא מבחינה דקדוקית זה דיאלטיצ'קה. אנחנו מדברים מבחינה דקדוקית, מבנה תקין של משפט מבחינה דקדוקית. אז אני רואה מילה זה להדגיש את המילה הזו, לתת לו את החשיבות בדרך כלל. לא. לא, מכיוון שעל החשיבות כבר דיבר שלמה, ואמרתי החשיבות, אתה אומר ככה, דניאל טוען טענה שלא תופסת, אבל תשמעו את הטענה. דניאל טוען שכשכותבים ביידיש, כאשר מקדימים מילה מסוימת, לא במקום התקני, והוא צודק, דניאל, רוצים להדגיש מילה. דניאל, אתה צודק, אבל, רגע, אתה צודק, אבל זה חלק מהתשובה. למה אתה צודק? באמת רוצים להדגיש את החשיבות של אנטלויפן. אבל במה החשיבות? זה מה שאני עוד לא קיבלתי מכם תשובה. במה המילה אנטלויפן כל כך חשובה כאן בטקסט, כדי שגרדה יקדים אותה לאלטיצ'קה לנושא. ועכשיו לא מגיעים לשום מקום, הם בורחים, אבל גם שמה, זאת אומרת, זה מהפח אל הפחת. שלמה, לא מבחינת ניתוח משמעות המשפט, אלא חשיבות היא מבחינת הקשר של המשפט הזה שקראת עם מה שנאמר קודם. ואני חוזר על ההסבר שלי, שאמרתי אותו 8 פעמים במשך השנתיים, אבל אתם לא חייבים לזכור את זה, ואני מסביר. משפט תקין ביידיש מתחיל בנושא, אבל כאשר שיש לנו טקסט רצוף בפרוזה, כאשר משפט מופיע בתוך טקסט רצוף, כתוצאה של מה שנאמר קודם, יש סיבה טובה להבליט את הפועל קודם. למה? כי הפועל שבו מתחיל המשפט שזה אתה קראת, הוא תוצאה של מה שנאמר קודם. ואני מסביר. קודם נאמר שהתורה נצחית, שהזקנים לא מפקפקים בזה, אבל הם עצובים. למה הם עצובים? אם הם מאמינים בנצח התורה ובנצח ישראל, למה הם עצובים? בגלל הבנים והנכדים. הם לא מביאים להם נחת רוח. ולכן, מכיוון שהם מצד אחד מאמינים בנצח התורה, אבל מצד שני עצובים בגלל הצאצאים שלהם, התוצאה היא שהם בורחים לבית המדרש. שם התורה היא נצחית, אבל הילדים לא מביאים להם נחת רוח. הילדים והנכדים בבית, עם דשטיבר, לא מביאים נחת, אז הם בורחים לבית המדרש, ששם התורה נצחית.
הבנתי את הצורה המסובכת שגראדה פה בונה את הטקסט שלו. יאיר, הסברתי. הבנתי את זה עכשיו. דניאל, הבנת את ההסבר שלי? כן, כן. ההסבר הוא נורא מסובך, כי זה שייך לכמה וכמה משפטים בטקסט קודם. אבל גראדה באופן לוגי, אם הסבים לא רובים נחת מבני ביתם, הם בורחים, פונדשטיבר, בורחים מהבתים למקום איפה שנצח ישראל קיים. זה יפהפה מה שגראדה עושה. השעה 7:36. אופה. כן. אבל ההסבר, אנה, את פה? כן, אני חיה. איך לא אמרת שהגעת? כן, אבל אני בשקט. אוקיי, אבל לי צריכים להודיע כשמגיעים, כי אני כן, מדבר. כן, נכון. כשאני מדבר, אני חושב על כל אחד. למה אני לא ראיתי טקסט? אוקיי, אבל יש לך טקסט בבית. שלחנו. טוב, רבותיי, זה טוב שחרגנו 5 דקות, כי ההסבר, אפילו אני למדתי משהו. כן. אז מודה לכם על ההקשבה. תודה רבה לך, תודה. ביום שני הבא 5:45 נקשקש וב6 נקליט. ותודה רבה לאפרים. תודה רבה. שבא לכולנו. ממך. שבת שלום, ושבת שלום. שלום, להתראות. אפרים, אתה צריך לסגור את ההקלטה. אפרים, שומע אותי? אני סוגר את ההקלטה, כן, הכל בסדר. זהו, אז תסגור ותעלה כמה שיותר מהר. אפרים, אני חייב לדבר איתך פעם על המשך פרויקטים שלנו. תטלפן אליי כשיהיה לך זמן, בסדר? בסדר גמור.